תרשו לי לכבד דן ברוך, המורה לחקלאות. דני, אתה יכול לעמוד. בכדי שדני ידבר, אנחנו צריכים באמת שקט. אני רק רוצה להזכיר לכל החבר'ה שלא ראו את התמונה מהמועדון החקלאי, את החסות של יום שישי, את הפרחים הכתומים צהובים שהיינו מקבלים, ואת ה... איך זה נקרא? אידור? איך אומרים? אידור בשורות וקיטור והוצאת... הנה, הנה, תן לה לסיים. אני רוצה לספר על דני, על החטא. עדיף שאני אנחה נראה לי... ואת הטיול חמורים להר תבור. אתם זוכרים את הטיול חמורים להר תבור? שבמקום שאנחנו נשב על החמורים, לא יודעת מה דחפנו שם, אבל זה לא היה חמורים. אז דן ברוך. כן, כן, תעמוד. טוב, אני מאוד מתרגש. באמת שאני מאוד מתרגש. את רובם אני זכרתי כשראיתי את הפתק. ככה לא הייתי זוכר. גם אנחנו. בגלל הפתק אני... אלי! את איריס ואת עומר ועוד חברים. המעניין שכמו שהם היו קטנים נשארו כמו שהם עכשיו, רק יותר יפים כאלה. באמת, אני רוצה לומר קצת מילים על ברטוב. בית הספר ברטוב הוא מבחינה חברתית כל השנים היה בית ספר הטוב ביותר ברעננה. ואני אצטנע לומר את זה. מבחינה חברתית היינו משקיעים המון המון בילד, בתלמיד, והיום חסר לי פה פנחס ברטוב. הוא היה איתו תכנן לבוא, להגיע, אבל... עוד הפתעה צריכה לבוא. ופשוט אשתו קצת מרגישה לא טוב, ולכן לא הגיע. בכל אופן, בית ספר ברטוב הקנה לי בכל אופן, שאני באתי מורה צעיר מאוד לבית ספר ברטוב. אני זוכר. אני מביא. יש כאן תלמיד. הוא גם התלמיד שלי. באתי צעיר מאוד, ובאתי מהקיבוץ ישר לבית ספר ברטוב, ופגש שם את החברים הטובים ביותר, את ינקול, את פנחס, וקלט אותי שם ישעיהו ברטוב. ובאמת, בשבילי הייתה קליטה טובה ביותר להגיע לבית ספר ברטוב ולחנך וללמד. הם לא יודעים. ולבית ספר ברטוב יש הרבה זכויות עליי, כי לא בית ספר ברטוב לא הייתי מגיע להישגים שהגעתי במשך השנים ברעננה או מחוץ לרעננה. לגבי התלמידים, אני נהגתי לעשות כמו בקיבוץ במוצאי שבת סרט לילדים, ריקודי עד. איפה אין את זה היום? היום הכל במחשב, בפייסבוק. לא, לא, גם זה לא. ראש העיר עשה בלגן עכשיו. במוצאי שבת, לעשות אחרי הסרט קצת ריקודי עם, להכניס אותם קצת לשורשים. החקלאות הייתה בשבילי בבית הספר, אני ראיתי דרך הוראת החקלאות את הציונות ואהבת הארץ. דרך עבודת האדמה האמנתי ועד היום אני מאמין. במקרה השבוע יצא בי שקרא את הכל רענן, כתבה מאוד גדולה עליי. מי שקרא את כל רעננה השבוע ברעננה. אני הפייסבוק שלו. דני, תספר קצת חוויות עם החבר'ה פה. אני האמנתי שילדים צריך לחנך לאהבת הארץ, וזה גם מקשר אותם לאדמה ולארץ, ובעיקר לרעננה. והקמתי שם מועדון חקלאי לתפארת מדינת ישראל. הלוואי היום מועדון כזה. והמועדון הזה גם הקנה לי את פרס החינוך הארצי אישי מהנשיא. במשך השנים... איזה נשיא? נבון, לא, הרצוג. לא, הרצוג. ונבון היה שר החינוך. במשך השנים ראיתי את שליחותי בעיר עננה בטיפול באחר ושונה בקהילה. ואימצתי את אקים אלות בבית שפירא ברעננה, ועל כך, על כך ובזכות בית ספר ברטוב, אני תמיד מספר על בית ספר ברטוב, אני אקים אקים ישראל גם, זכיתי להיות גם אקים אקים ישראל. לגבי התלמידים, בית הספר ברטוב, אני חושב שכל אחד מכם יזכור אותו
לטובה במשך כל השנים, כי הוא לא רק חינך ולימד, אלא הנושא החברתי היה בראש מעייניו. ואם אני רואה אתכם כאזרחים טובים שבניתם משפחות בישראל, חלקכם ברעננה, חלקכם ביישובים הקרובים, גם אני לא זכיתי לראות את כל הילדים שלי ברעננה, הם מפוזרים בשרון, ואני רואה אתכם, זה עושה לי טוב. אבל אני זוכר כמה דברים על כמה בחובם בתלמידים, שלי יחימוביץ' הייתה תלמידה בית ספר בר טוב, אחיה הוא בן מחזור שלכם. הנה, קום! הוא פה, הוא פה! הנה! תרים את היד! אז קובי... מערך, תרים את היד! קודם כל... מערך... קודם כל, קובי בא אליי פעם אחת ואומר לי, המורה דן, אני רוצה לכתוב על השמאל, על מרץ. וואי! וואי! טוב, אנחנו מספרים לה. הוא בא אליי ואני ישבתי איתו, אבל אולי הוא לא זוכר את זה, אני זוכר אותך קובי. סליחה, זה ליאור, זה ליאור, טעית. רגע, תרב נעשה קוריוזה, תרב. את איריס, אני זוכר, איריס קרמנדי, הייתה חניכה מצטיינת. טובה! טובה! נכון, בסוף שנה דאגתי שכל ילד יקבל את פרק עם הקדשה המועדון החקלאי. אני מאמין שזה בא מכספך, לא מהכסף של הבית ספר העני הזה. בכל אופן, אני פוגש את הבן שלי אנקול פה, ואני פוגש את התלמידים, את האוסי, גם אתה היית במועדון החקלאי. הבן שלי אנקול. הוא קיבל אבטיח. טוב, בכל אופן, יש לי פה את התמונה של אחד המחזורים של המועדון החקלאי. זה שלנו. כן, כן, כן. הבאתי לזה, כן, כן. זה חיים אביסרור. איפה הוא? לא פה. לא הגיע. איריס קרמנדי. רגע, תביא את זה. תפתחי את זה. אילת אהרונסון, שביט מאס, חיים כהן. די, די, די. ענבל, איריס בן צור. צחי באומגרטן, אני. חגי ברזילאי, אריה. זאתי, איך קוראים לה? שהיא חושבת שלא זוכרים את השם שלה. אני לא אגיד בכוונה. לא, אני לא אגיד. רגע, תפתחי שנראה את זה. רן, רן. מה איתו? מה עם רנת? האור שם עם החולצה הירוקה. גילי, רנדה וזאתי. רגע, ענבל שכח, למטה. רינת פרנקו. זאתי, כן. זאת התמונה. לא, חברים, אני... שיחתמו שם אחרי זה. במשפט אחד, אני מבין ש... אני רוצה שאתם במשפט אחד. אני מבין שרובכם כבר הקמתם משפחות, ילדים וילדים כבר גדולים בוודאי. אני רוצה לסיים במשפט ברכה לכל החברים פה, ובזכות תורך גידול בנים אתן לכם אלוהים אורך ימים ושנות חיים. יהיו ברוכים.